תאמינו או לא, אחרי יום שני ה-18 לספטמבר 2023, הכותרת הכי טובה שיכולתי לתת ליום הזה, או לסרטון הזה, זה משקרים. כל מיני מקרים, איך אני אומר, שאתם מרגישים שהם משקרים לכם, ולא, ישר בטח אתם חושבים שאני מדבר על הלייב שהיה אתמול, לא, למרות שגם עונה לקריטריון. אתם מוכנים לדעת מי משקרים? ואיך תפסו את המשקרים. בקיצור, סיכום יומי עם דגש מה לעשות על השקרנים. קדימה, מתחילים. אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם כרגיל, ברוכים הבאים לכל המצטרפים והמצטרפות, החדשים והחדשות, לא להריץ קדימה, כי אין שום דבר חוץ מלהגיד לכם שאני מיכה מאמריקה. מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם, בשפה שרק אנחנו מבינים, וכרגיל כל מה שתראו פה הוא על דעתי בלבד, איננו המלצה לפעולה, איננויות פיננסית, אם אני חייב לפתוח בזה, זה שבטעות אנשים לא יחשבו אחרת. יאללה, בואו נצטול פנים על המדדים, קדימה, ככה הם נראים. ה-SNP סיים את היום על ה-0,006, הנסדק על ה-0,004, הדאו על ה-0,000, והראסל, 0,066, כולם מחכים לימים שלישי-רביעי, או בעיקר לרביעי, לדעת מה החליט הפד. וולטיליות עולה קצת ב-1.5%, 1.38%, התעדכן הרגע, ביטקוין 26800, היה על 27-200, 1630 היה 1660, דלק 90 היה 91, נתגז 2.6, דולר נחלש, אגחים גם לא זזים משום מקום. בקיצור, השוק במקום דורך, ואיתו גם הסקטורים השונים, שימו לב איך הם נראים, יש לנו את הטכנולוגיה שעוד איכשהו עולה קצת, הרבה בזכות מהמניות הגדולות, עולה ב-0.3, אנרגיה עולה ב-0.1, אבל מבצעות הפחות טובות זה real state ו-consumer discrationalary, consumer discrationalary, למי שלא יודע, זה הכסף של הפנוי שיש לאנשים, הוא, השמועות אומרות שיש פחות כסף פנוי, כי יש אינפלציה, בכל מדינה. וככה נראית מפת החום, סליחה על הלוגו, אין מה לעשות, הוא יפריע לנו הרבה בזמן הקרוב עד שנתרגל אליו. ותגידו איזה יופי של לוגו, אה? האוזניות זה בגלל הפודקאסט, שמי שלא שמע בסיכום השבועי, יש אפילו את הסיכום השבועי, שעולה בפודקאסטים הקרוב למקום מגוריכם, גם באפל וגם בספוטיפיי, משום מה ספוטיפיי לא העלו את הסיכום השבועי של השבוע, בואו נקווה שמשבוע הבא הם יעלו, אין לי מושג למה. אה, ככה זה נראה, טזלה מסיימת מינוס 3.3, נ תגידו שזה בגלל הפגישה, אין שום קשר לפגישה, שום דבר, מתקנת. אפל עולה, גוגל עולה, מייקרוסופט יורדת, אמזון יורדת, עוד שנייה נבין למה אפל עולה, נבין למה מודרנה ירדה, כי זה מה שמעניין אתכם, ונבין עוד הרבה דברים אחרים. אבל זה הסיפור הגדול של... רגע, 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 לא הכנתי, לא, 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 לא עשיתי את זה, לא עשיתי את הפאנץ' טוב, אז רגע, מההתחלה, תחשבו שקניתם מטוס, ותחשבו... שכשמכרו לכם אותו, השפיל של מנהל המכירות, של איש המכירות, היה, תקשיבו, אתם קונים מטוס שאי אפשר למצוא אותו. חמקן. זה הסיפור שהיה עם ה-F-35. נעלם. הטייס קפץ, המטוס המשיך, התרסק איפשהו, ולא מוצאים. זאת הבדיחה הגדולה ביותר שרצה כרגע ברשת, איפה המטוס שלי? אם אתם יודעים, יש מספר חינם, 1-800 מטוס חמקן, אתם יכולים להתקשר, או לחילופין אתם יכולים להפעיל את Find My F35, באייפון שלכם זה בגרסה החדשה של ה-IOS, שבה אתם יכולים למצוא את ה-F35, ודרך אגב, תשאלו את עצמכם איך זה קשור לשוק ההון, כי החברה שמייצרת את זה, כמובן נסחרת בשוק ההון, אז היא לא אשמה שהמטוס חמק, פשוט נעלם גם ה... האיתור שלו איננו וכולי, ואני תמיד אומר, ארתג אחד, מה, הם לא שמעו את כל הישראלים שמחברים את הארתג למזוודה, כדי שאם היא תגיע פתאום לסינגפור, אוקיי, מה תעשו עם זה כשהיא בסינגפור? תחשבו על זה. ממשיכים. זה היה אתמול, פגישת אילון מאסק, בנימין נתניהו, נפגשו, האמת, יש לי פה תמונות, הנה, ראש הממשלה פוגשת את אילון מאסק, ומדברים על הרבה מאוד דברים, והאמת, לי זה הרגיש קצת כמו... דייט שלא הצליח בין שני אנשים, שבשלב מסוים גם שואלים במבוכה אחד את השני, איזה ספר אתה קראת בזמן האחרון? לא, איזה ספר אתה קראת בזמן האחרון? אז אתם מוזמנים לצפות איזה, היה תרגום, היה הכל, השתדלתי לשמור את הדעות שלי לעצמי, ויש לי הרבה מה להגיד על השיחה הזאת, אני לא אפתח את זה בערוץ הזה, אולי פעם אם יהיה ערוץ שבו אני אספר את כל הדברים שאני חושב, לא יהיה. בואו נמשיך. זה ערוץ, שם שודר עליי, ואתם יותר ממוזמנים כמובן. להירשם אליו, להעביר את הסאבסקרייב, או במילים אחרות אצלכם ללחוץ עליו, להעביר לה הכל, וככה תוכלו לקבל את ההתראות על הלייבים השונים. אה, אני חייב להגיד לכם שבעקבות הלייב הזה, לא היה לייט נייט, אבל אני מקווה שנחזור לזה אה, היום כשאתם רואים את הסרטון הזה, לייב פתיחה יהיה כמעט בטוח. וזה סיפור השקר הראשון. The wall street journal, הג'ורנל של wall street, מוציא עדכון שסעודיה בשיחות ראשונות עם טזלה, על פתיחת מפעל איבי. כמובן, שומעים סעודיה, שומעים לוסיד, מיכה ישר מתעורר, מעלה את הגרף של לוסיד, ואומר, מה זה לוסיד? לוסיד, to the moon, ticker LCID, אין דרך טובה יותר לתאר את לוסיד כשרוצים להסביר, מה זה מניה שאין מה להאמין, רק להסתכל על הגרף. ואז לאורך היום, אחרי שהכתבה הזאת מהודהדת, וכולם אומרים, זהו, נגמר, סעודים, בלה בלה בלה. אילון מאסק בא ואומר, חבר'ה, הם משקרים. מה פתאום? אילון מאסק אומר, ממש לא, זה לא קורה, הם סתם ממציאים yet another utterly false article from the wall street journal. במילים אחרות, הם משקרים, אומר אילון מאסק, אז כנראה הן שיחות אפילו לא ראשוניות, אפילו לא גישושים, אפילו לא לשאול, איזה ספר אתה קראת? לא, איזה אתה. ממשיכים. השביתה נמשכת. עכשיו סיפור השביתה של יצרני המכוניות הוא האירוע הכי מטורף שקיים. יצרני המכוניות שהם לא טסלה מרוויחים לשעה, השכר הממוצע לשעה הוא 66 דולר. בטסלה מרוויחים 45 דולר, הם שובתים ורוצים תוספת שכר על ירידה בכמות המכירות של המותגים שלהם, התחרות בדרך, או שאנחנו בקטע של האירוע הזוי ולא ייגמר, ולאט לאט גם יתחיל לחלחל. למכירות שלהם, של חברות הרכב, GM, פורד, סטלנטיס, בקיצור, שיהיה המון בהצלחה אה, עם מה שקורה איתם. וגם זה קורה. פוקסקון, סין, רגע. רגע. יש... אני דיברתי על זה כבר בטוויטר, אבל אה, מה אני אעשה? אני אראה לכם ישר את זה פה. All in podcast. שימו לב, עלה הסרטון הזה עם ריי דליו. 20 דקות שיחה של, זה יצא 42, כי אחרי זה ש... דיברו איתו על הבמה. 42 דקות עם ריי דליו, שבו הוא מדבר על ה-New World Order, אני מניח ששמעתם את זה כבר, הסדר העולמי החדש. וגם יש עם לארי סאמרס, שהוא היה שר האוצר האמריקאי. בקיצור, יש מלא דברים, תעקבו אחרי ערוץ אולין פודקאסט, זה הכנס שהייתי בו, אתם יותר מוזמנים לעקוב אחריו ולראות. למה זה קשור? כי פוקסקון, יצרנית האייפונים, מגדילה פי שתיים את ההשקעות שלה בהודו. היא מבינה שצריך כנראה ל� אז euh, כן, בלגן, בלגן, בלגן. ואילון מאסק נקרא על ידי ארדואן, יום לפני הפגישה עם נתניהו, להקים מפעל חדש בטורקיה. ולהגיד את האמת, לא משנה מה דעתכם על הטורקים או לא, אם עשיתם שם השתלת שיער, או תיקנתם את השיניים, או כל ניתוח קוסמטי אחר, או לא, הגיוני להקים בטורקיה. כמשקיע טזלה אם אני שם בצד, אוהב, לא אוהב, תפסו את האם שצילמו את הארמון של ארדואן או לא, וואלה, הגיוני, יושבת על מיקום טוב בין המזרח התיכון לבין אירופה, כאילו, אני כמשקיע טסלה מצביע בעד. אה, סתם שתדעו, בלי לפגוע. גם הנגב זה סבבה, אבל טסלה קצת יותר טוב. אז זה קורה בפגישה עם ארדואן. וזה, זה השקר השני. נכון שיש כאלה, בואו נפתח את זה גדול, שאומרים, המשקיעים הגדולים, הם לא מסתכלים בגרפים, רק מנתחים, רק פה... אם זה המצב, למה בבלומברג, גלום, בלומברג, זה לא ערוץ של טריידרים, ערוץ של משקיעים, מנתחים את... מצב הדלק, למה הם שמים קווי מגמה, למה הם מסמנים קווי תמיכה והתנגדות, למה הם עושים סיכום שבועי חלק ב' ומנסים לקחת לי את הביזנס. אז זה השקר השני, כשאומרים לך שהמשקיעים לא מסתכלים על גרפים, זהו שקר, גם זה השקר השני להיום. בואו נמשיך, עוד מודרנה תהיה, אל תדאגו. אד ירדני, מגוף המחקר שנקרא ירדני, ירדני.com, או ירדני בכלל, חושש מאוד מעליית מחירי הדלק, כן? הוא חושש גם מהחוב הלאומי, כן? והוא אומר, אם זה המצב, אני חייב להעלות את האחוז אה, סיכוי למיתון אה, אה, עד סוף שנת 2024 ל-25 ועד ירדני הוא דווקא מהשורים, שברים, זאת אומרת, הוא לא שלילי. לפחות לא כמו הבן אדם שנשמע עוד רגע, שהוא, הוא תמיד שלילי. וזה, זה יוניטי. יוניטי, ששמעתם בסיכום שבועי חלק, א', שמשנה את תנאי התמחור, משנה את המוניטיזיישן, עושה בלאגן ומקבלת הרבה מאוד קיתונות של בוז וביקורת, חוזרת, עושה, אם הטיקר זה יו, עושה יו-טרן, אה, יפה, עושה יו-טרן ומודיעה למפתחים שלה, שמענו אתכם, אנחנו מתנצלים על הבלאגן, וכנראה הם חוזרים אחורה למדיניות הקודמת, השוק ממש, אבל ממש לא אוהב את היו-טרן הזה, ומנהיית יוניטי נחתכת באלימות במהלך המסחר, ויורדת בכ-8 אחוזים. זוהי מניית יוניטי. קשה, קשה. למה דילגתי על זה? אה, דילגתי על זה, לא התכוונתי לדלג על זה. אז בלי כל קשר, אם אתם רוצים לדעת את האמת, או להתאמן, או לקבל Weekly Ideas, או רעיונות, או השוואות, או דילמות, או כל דבר אחר, אתם מוזמנים לנו לדיסקורט. למי ששואל איפה יש קישור לדיסקורד, חבר'ה, בלינק בתיאור. ואם כבר אנחנו מדברים על הלינק בתיאור, ואם אנחנו מדברים על הדיסקורט ובכלל ערוצי סושיאל מדיה, תעשו לי טובה. יש מלא סקמרים, יש מלא אנשים שלוקחים את התמונה שלי, מצלמים את זה מאיפשהו, מקימים איזה משהו בוואטסאפ או משהו באינסטגרם, יוצרים איתכם קשר ואומרים תעבירו לכם כסף. אני לא מבקש מכם כסף בוואטסאפ, אני לא שולח לכם הודעות ואומר, אירע, אני לא עושה את זה, אל תתפתו, תעשו לי טובה. זה כואב לי על כל פעם שמישהו אומר, מה, נפלתי לעוקץ? ואין לי שום תשובה להגיד, אז, אז, אז זה לגבי זה. טוב, על זה דיברנו על השביתה שלהם. ודן אייבס, שימו לב, דן אייבס עובד בוודבוש, והוא הופך להיות אולי אחד האנשים הכי צבעונים וציורים, הסיבה ששהם, שהוא צבעוני כי הוא תמיד לובש uh, בגדים מאוד צבעוניים, uh, אז דן אייבס, כך קוראים לו, דן אייבס מוודבוש, הוא מוסר שמכירות הפרי אורדר של אייפון 15, הן uh, תופסות תאוצה והן טובות מהצפוי, אומרים את זה גם מורגן סנלי או גולדמן סאקס, אחד מהשתיים, uh, וכמובן, uh, איך יודעים את זה? יודעים את זה לפי הדיליי ב... במסירות או בזמן שאפשר לקבל והוא אומר השוק יופתע ממה שעומד לקרות זה דן אייבס, אליו מצטרף סטיב קובץ' בואו תשמעו אותו Steve, what is this? I've read some notes today that seem to be suggesting that this is off to a really strong start. Yeah, and Morgan Stanley put it this way, Scott, quote "Better than feared that's what they said in their note this morning, and they were looking at data from iPhone 15 pre-orders that started just this past Friday a few days ago. Now this echoes several other bullish notes on pre-orders today from JP Morgan Big coolam bullish better than feared. שהולך להיות גרוע, ואז תפתיעו. זה מה שעושה אפל. גולדמן סאקס אומר, demand, outpacing supply, 12 months target 216 למניעת אפל. J.P. Morgan אומרים, trends were similar across all regions that we track, including China, או oh, זה בכלל השוק כואב. אייפון 15 cycles starting out better than fear, אומר מורגן סנלי. בנק אוף אמריקה אומרים, pro-max, likely as strong demand, but also limited supply, אין מספיק מכשירים, ו-Wedbוש, asia supply chain checks. This weekend, give us increased confidence. מילים אחרות. סין קונה אייפון, הביקוש גבוה, וכמו שעניתי לילדים שלי ששאלו אותי, מתי מגיעים האייפונים החדשים? אמרתי להם של אימא ושלי מגיעים ביום שישי, ושלכם, בפאוזה דרמטית, גם ביום שישי. אז זה לגבי זה, מי ששמע את הבדיחה הזאת בפעם הראשונה, בטוח צריכה גם בפעם השנייה. וזה מורגן סטנלי. מורגן סטנלי גילו שאופן ש OpenAI ChatGPT לא משקר. איך אני יודע את זה? כי הם הולכים להוציא עכשיו את הגרסת Generative AI שמבוססת על OpenAI במילה אחרת Chat GPT של מורגן סטנלי, לכל היועצים הפיננסיים שלהם, החל מהשבוע הקרוב. חבר'ה, זה מחליף אנשים, זה הולך להחליף טכנולוגיה, אם לא תהיו שם, לא תהיו קיימים, זה ה-AI וזה המשהו שלא דיברו עליו בפגישה בין נתניהו למאסק, כי מה לעשות? וזה רוביני. מה נגיד על רוביני? רוביני יש לו הגדרה טובה שהוא נקרא דוקטור דום, רופא החורבן. למה הוא נקרא ככה? כי תמיד כשמראיינים אותו תמיד הוא רואה חורבן. והפעם החורבן זה שהמניות הולכות לרדת בעשרה אחוז. דרך אגב, אם כל שבוע תגידו שהמניות הולכות לרדת בעשרה אחוז, יצא מצב שאתם צודקים. אתם תוכלו כל שבוע או כל חודש להגיד זאת בועה והיא תתפוצץ. גם בזה אתם תצאו צודקים, וזה מה שהוא עושה. בגדול, רוביני הוא אה, אה, דמות בטלוויזיה, אם אני דמות ביוטיוב, הוא דמות בטלוויזיה, שתפקידה להסביר איך הכל חרא. אבל מה לעשות, אנשים לא פראיירים, הלכו ובדקו את הביצועים שלו. תראו שקף מתוך אה, הכנס, כן? כבר הספקתם לשכוח, אבל אני לא שכחתי, שבדקו. מאז 2010, לקחו את כל נביאי הזעם, ביניהם נוריאל רוביני, ובדקו את התשואות שלהם, מה היה קורה אם היינו מקשיבים להם. נוריאל רוביני מוביל את הרשימה עם מינוס 65% בתשואה. במילים אחרות, להגיד כל פעם שהכל הולך לקרוס זה נורא נורא נחמד, אבל uh, חוץ מלהגיע לבלומברג, זה לא נותן יותר מדי. אז זה נוריאל רוביני, גם הוא שיקר. ועכשיו, לאיש הבא, שהוא לא שיקר, האמת להגיד שיקר זה אולי מילה קשה. זה... סטפן בנזל, סטפן בנזל הוא מנכ״ל מודרנה, ישב באולפן של סקווק בוקס ביום שני ואמר, או ב-13 לספטמבר, סליחה, ביום, אה, אה, לפני שיש, חמישה ימים, זה יום של רביעי, ביום רביעי ואמר, חבר'ה, הבוסטר החדש לרונה, תשלימו לבד את הכל לפני, אושר על ידי ה-FDA, הוא כבר במשאיות, כולם הולכים לקחת אותו. אתם פתחתם את הגרף היום. וחשכו עיניכם. ראיתם את מודרנה יורדת בתשעה אחוז, ואתם אומרים, איך יכול להיות? עכשיו שוב, אני לא אומר, אני לא חושב שהוא שיקר, אני רק, אתם יודעים, זה, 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 האמת היא איפשהו תמיד לא נר לרגלי כולם. אז מה קרה, סטפן בן בנזל? ובכן, יש בעיה קלה. פייזר אומרת, שכנראה רק 24% מהאמריקאים הולכים לקחת את חיסון הקוביד, כי די נמאס להם לחסן את עצמם כל שנה. ואם זה המצב, פייזר, שחוגגת שוב 52 week low, פוגשת את מודרנה, שיורדת ב-10%. וזה מזכיר לי את הסרטון שעשינו, מתי זה היה? לפני... שבועיים, שלושה, איך הוא נקרא? אפילו נשנה לו את ה-thumbnail, חכו, בואו נראה איפה הוא הסרטון הזה. שנקרא מניות זולות, איפה מניות זולות, מניות זולות, מניות זולות, אה, הנה מניות זולות. מודרנה, זולה וממשיכה להיות זולה. פייזר, הייתה ברשימה של הזולות וממשיכה להיות זולה. כי בעצם בכל יום נתון, כל המניות האלה, הן רק זולות יותר ויותר. יש לנו את פייזר, יש לנו את טארגט, יש לנו את אורילטי, יש לנו את דולר ג'נרל, יש לנו את דולר טרי, יש לנו את סולאר רייג' בריסטול מיירס ועוד ועוד ועוד. על הרשימה הזאת יש לי הערה אחת, והיא אור oh רילטי. למה יש לי הערה על אור רילטי? אור רילטי, בגלל שהיא יורדת כמו שהיא יורדת, בהינתן והעסקים שלו לא נפגעו, למי שלא יודע, זו חברה שעושה אה, אה, ליסינג לנדלן, נדלן תעשייתי. בהינתן והעסקים שלה לא נפגעו, לפי ירידת הזה, אנשים חושבים שהם כנראה נפגעו, אבל בהינתן ולא, אתם עשויים להתחיל לראות תשואה דיבידנד הרבה יותר גבוהה ממה שהחברה בדרך כלל מספקת. זאת מניה שמספקת דיבידנד חודשי, לא רבעוני, של ממוצע של 5.68. למה אני מספר את הסיפור של O-Reality? כי O-Reality, שוב, בהינתן והעסקים שלה לא נפגעו ובהינתן והיא תמשיך לשלם את הדיבידנד, כמו שהיא עושה במשך שנים רבות, כל פעם שהיא יורדת, בעצם התשואה דיבידנד שאתם תקבלו היא יותר גבוהה לכסף שלכם. לא, זה ממש לא ייעוץ פיננסי לקנות אותה, יש כנראה סיבה שהיא יורדת והייתי נזהר, אבל בנקודה שבה היא מסתובבת ומתחילה לקבל תאוצה, אני חושב שאתם מקבלים אותה במחיר מאוד טוב, לפחות מי שאוהב תשואות דיבידנד, לפחות מי שאוהב מניות דיבידנד. מי שאוהב מניות תשואה, כמו שאתם רואים, היא נראית רע. למה כל זה חשוב? כי בסוף, דולר ג'נרל נראית ככה, דול תראו איזה נפילות, תראו איזה התרסקויות. השוק משדר לנו שיש מצוקה לצרכן. הצרכן לא קונה אפילו לא ברשתות הזולות. זה דולר טרי, זה דולר ג'נרל. הצרכן לא רוצה לקבל חיסונים. זה פייזר. זה מודרנה. פשוט צריך לקרוא בין השורות ולא לנסות להציל את החברות האלה. אין לנו שום סיכוי בעולם להציל אותן. זה לא אנחנו. אין לנו את הכוח, אין לנו את העוצמה. בואו לא ניתן להם לשקר לנו או אותנו, ונדע פשוט לבחור את המניות שיש להם עוצמה. ואם אין מניות שיש להם עוצמה באותו יום, פשוט לא עושים כלום. בואו נסתכל איך גוגל סיימו את היום, דווקא גוגל היה לה עוצמה היום. בואו נראה את גוגל, גוגל ואפל, APL, שימו לב, אפל חוזרת לעלות בעקבות כל הסיפורים האלו, וגוגל, גם היא, היה לה יום טוב, עולה בקו המגמה, מגיעה לאזור הגפ, נעצרת עם פתיל, יש לה פה גפ לסגור. בסך הכל גוגל עולה יפה מאוד, לאורך קו המגמה. האזור היחיד שאני הייתי נזהר ממנו, וזה רלוונטי להרבה מכם שמחזיקים את מניות השבבים, הוא סקטור הסמיקונדקטור. שימו לב, שני דרכים להסתכל על סמיקונדקטור, אחת יכולה להיות חיובית והשנייה שלילית, זה תעודת הסל, או יותר נכון, האינדקס של הסמיקונדקטור, שנקרא SOXX. כשמסתכלים עליו בלוגריתמי נראה כאילו נשברו כלפי מטה, כשמסתכלים עליו באריתמטי נראה שזה... בתמיכה, תהיו מאוד מאוד ערניים, אם הסוקס נשבר, זה אומר ש-AMD ו-NVIDIA, וכל החבורה העליזה הזו עומדת לקרוס, אם אתם רוצים לדעת מי בחבורה, חב... חבורה, מילה לא יצאה לי, בחבורה העליזה של מניות הסוקס, פשוט תלחצו סוקס HDS, מי ששואל באיזה אתר אני משתמש, זה נקרא קויפין, ויש שם את AMD ואת ברודקום ואת NVIDIA ואת אינטל ואת אקסס אינסטרומט ואת Qualcom ואת מייקרון ואת און סמי קונדקטורס, ואת NXPI ועוד ועוד, בקיצור, כל הסמי קונדקטורס, נמצאים באזור שאני לא יודע להגיד לכם אם הוא לא טוב, אני כן יודע להגיד שהוא אזור שצריך להיות מאוד מאוד ערניים אליו, כי אם הם ישברו מתחת לאזור ה-471, רע ומר. לא רע לי ולא בא לי, אלא בעיקר רע לי. תודה רבה לכל מי שצפה, תודה רבה לכל מי שלקלק, תודה רבה לכל מי שהלך אחורה וצפה בדברים שהפסדתם, תודה רבה לכל מי שהריץ באחד וחצי ולמי שהריץ בשתיים, תודה רבה לכולם. פרגנו. דיברו אמת. אל תהיו אנשים שיושבים בשיחות שלמות ומשקרים. למה? כי בסוף האמת, תחזור and will bite you in the ass. במילים אחרות, תנשך לכם בעכוז. עד הווידאו הבא, עד לייב פתיחה שיקרה עוד כמה שעות. אני הייתי מלחמה אמריקה. יאללה ביי. ולא דיברנו על הקורס, אבל לא משנה, אתם כבר יודעים. שלום, ביי.